שלום וברכה לכולם. אנחנו נדבר היום על שיעור בפרקי אבות, פרק א' משנה י' ב'. הגענו לשם, ואנחנו נרחיב במה שהלל אומר במשנה. הלל ושמאי קיבלו מהם, קיבלו מאותם חכמים שהזכרנו את שמותיהם למעלה. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. וששם לב, את המשניות באבות לא קוראים ככה, במהירות. אלא מתבוננים בכל מילה ומילה במשנה במסכת אבות. ולמה? בגלל שתי סיפות. סיפה ראשונה, משנה באבות זה נקרא אורח חיים. מה הכוונה אורח חיים? המשנה באבות בעצם מסמלת לבן אדם את אורח חיים שלו, את הצורת חיים שלו. בהנהגה, במידות, בעשייה, הכל. כל הנהגות של האדם בחיי היומיום שלו, דרך המשנה במסכת אבות. זה אורח חיים של הבן אדם. דבר ראשון. דבר שני, בגלל שרבותינו בכל מילה ומילה שהם הזכירו, בעיקר במשניות, הם הכניסו עומק עצום ונפלא בכל, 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 בכל מילה ומילה. עכשיו, הלל אומר כך, הווה מתלמידיו של אהרון. מה? אוהב שלום, תהיה כמו אהרון הכהן. שהוא היה אוהב שלום, מרודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. עכשיו, קודם כל המשנה פתחה במילים, מה? הווה מתלמידיו של אהרון. תגיד לי, בכדי לאהוב שלום ולרדוף שלום, או בכדי לאהוב את הבריות ולקרבן לתורה, אני חייב להיות תלמיד של אהרון הכהן? הרי תלמיד זה גם מחייב. למה תלמיד זה מחייב? כי תלמיד, זאת אומרת, אם אני תלמיד, אני אמור לשמוע על פי רוב להוראות של הרב שלי. ואני אמור להיות מה? להיות באמת הולך על פי דרכו. בערך, כן? לא עכשיו. אז למה זה תנאי מחייב? הבאים תלמידיו של אהרון, ולכן אוהב שלום, רודף שלום וכו'. מה זה קשור? אם אני לא תלמיד של אהרון, לא, אני לא יכול להיות ככה? התשובה הוא ידידי בראי, זה כך, בכדי להגיע למידות ותכונות טובות מאוד מאוד מאוד, להיות מושפע, מושפע מהרב, שיש בו תכונות ומידות טובות, אתה חייב להגיע לדרגה שאתה תלמיד שלו. כי אם אתה תלמיד שלו, אתה בעצם גם מקבל ממנו. אם אתה תלמיד שלו, אתה תרצה להיות כמותו. אם אתה תלמיד שלו, אתה תעשה מה שהוא אומר. לכן אומרת המשנה, אם אתה רוצה להצליח במידת השלום, ולקרב את הבריות, ולהתחבר לבריות, ולא תוכל לראות בצרתם של הבריות וכדומה, רק דרך מידת השלום שתהיה לך. אם לאדם לא יהיה מידת השלום, הוא לא יצליח לעשות את זה. לכן אומרת המשנה, מאור, עם כל הכבוד, אני אוהב שלום, תודה רבה. אתה מכיר את האנשים האלו? אני כל כך אוהב את אלוקים, אוהב את אלוקים. אתה יודע, בשבת בא, מניע את האוטו ונוסע עליי, תגיד לי, אתה אוהב את בורא עולם? איך אתה מניע את האוטו ונוסע לשם? איך? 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 מה, אני כל כך אוהב את בורא עולם, אני מאמין באמונה שלמה בהשם יתברך. אבל הוא חי נגד התורה. אוכל לא כשר, נוסע בשבת. אין מה לדבר בכלל על הנחת תפילין. כלום הוא לא עושה. הוא עובר על כל התורה כולה מתחילה ועד סוף, אז תחליט. אתה אוהב את בורא עולם או לא אוהב? אתה אוהב את אלוקים או לא אוהב את אלוקים? איך? תחליט, מה קורה כאן? מה התשובה? הוא אוהב את אלוקים, אבל הוא לא מוכן להיות תלמיד ובן נאמן לאלוקים. יש הבדל גדול בין אהבה גרדה לבורא עולם, לבין להיות תלמיד של בורא עולם. זה ההבדל. אז אם אדם אוהב את בורא עולם, חשוב מאוד, אני אוהב את הבן שלי. אתה, מה אתה עושה למען הבן שלך? אני מאוד אוהב את אשתי, מה אתה עושה למענה? הרי אהבה זו מילה סתם כללית, אני אוהב, אוהב, אוהב. אם אתה באמת אוהב, תקריב. זה המבחן של אהבה. דע לך ידידי וראי, אחת הבעיות הכי קשות שיש היום בשלום בית, בין זוגות, הכי קשות שיש, שמפרקות משפחה והורסות משפחות, שאין אהבת אמת. הוא אוהב את עצמו, דרכה. היא אוהבת את עצמה, דרכו. תן לי, תקנה לי, בעצם, כל מטרת החתונה, כי הוא עשיר, הוא בעל עסקים. אז תן לי, דרכך אני אקנה לי ואני אגדל ואני אתפנק וכו'. או להפך, הוא דרכה רוצה ליהנות. זה נקרא אהבה עצמית. אתה לא אוהב אותה, ואת לא אוהבת אותו. מה הגדר האמיתי של אהבת אמת? שאת מוכן להקריב גם את היקר שלך למען אשתך. ואת למען בעלך. למען הילדים, למען התורה, למען בורא עולם. אתה מוכן להקריב? תפסיק לאכול לא כשר.
תפסיק. אתה אוהב מסעדות שיש בהם אוכל ברמה גבוהה מאוד. אבל זה לא קשר, מסעדה שהיא לא קשרה. תשמע רב, אני לא מסוגל להפסיק, אני לא מסוגל להפסיק, אני כל כך אוהב את האוכל שם, לא מסוגל להפסיק. אתה לא אוהב את ברור עולם, סליחה שאני אומר, אתה לא אוהב את ברור עולם. מה זה נקרא אהבה אמיתית לברור עולם? מה זה נקרא אהבה אמיתית? שאתה באמת מוכן להקריב את היקר בשביל בורא עולם. זה המבחן של אהבה. ודעו לכם, רוב הזוגות שלצערנו הם נכשלים מאוד בנושא של הזוגיות, זה בגלל שאין בהם אהבת אמת. זה דיבורים, אבל זה לא אהבה, באמת. הקרבה? איך אמרה לי זה ישר את הרב? ואני כל יום אומר לי, באמת, הוא עוזר בבית הרבה, הוא עושה הרבה מאוד. אבל הוא בחיים לא מוכן לפנות מהזמן שלו בשבילי. אז תגיד, אתה אוהב את אשתך? אתה אוהב את בורא עולם? אם אתה באמת אוהב, תוותר! תוותר מהזמן הפרטי שלך שאתה רוצה אותו כל כך למענך, למען השני, אם אתה באמת אוהב. איזה אהבה אם אתה לא מוכן להכיר למען השני. לכן, נחזור לענייננו, אותו אדם שאומר, אני אוהב את בורא עולם, אני אוהב את בורא עולם בצורה לא רגילה, אבל הוא נוסע בשבת, אבל הוא לא מניח תפילין. אז אתה לא, אתה בכלל לא אוהב את בורא עולם. אולי אתה אוהב את בורא עולם בצורה שלך, אבל אתה לא נקרא בן של בורא עולם. אתה לא נקרא נאמן לבורא עולם. אתה לא נקרא מסור לבורא עולם. סליחה שאני אומר, אתה חי בצורה צבועה. צורה צבועה. מה שמתחשק לי, אני זורם איתו. מה שלא מתחשק לי, לא. סליחה, זה נקרא צביעות. זה נקרא צביעות. אדם שיש בו אהבה אמיתית לבורא עולם, פירושו של דבר, שהוא הוא לא נוסע, הוא כמובן לא ייסע בשבת, לא יעשה כלום. הוא מקריב עם בורא עולם, נקודה. זה כלל. זה נקרא שהוא תלמיד נאמן לבורא עולם. כאן המשנה פותחת ואומרת, הווה מתלמידיו של אהרון. מה זה תלמידיו של אהרון? שהוא מוכן להקריב את היקר לו בכדי להיות מושפע מאהרון הכהן. עכשיו, מה היה באהרון הכהן? אוהב שלום, אהבה. רודף שלום, רדיפה. אוהב את הבריות, אהבה ומקרבן לתורה. אהבה ורדיפה. למה משנה פותחת כל פעם אהבה ואהבה ואהבה, אוהב שלום ורודף, אוהב את הבריות? למה דווקא אהבה? למה דווקא אהבה? בלי אהבה אי אפשר לקדם היום כלום בדור שלנו. ומאור, סליחה שאני אומר את זה. אני אומר את זה באמת, אבל תראה, אדם יכול לרתק אותך בשיחה. לרתק אותך. אתה יושב איתו אחד על אחד, שמע, אתה מרותק. באמת, יש לו לשון חלקה, קריזמה, הוא ריתק אותך, ריתק. אתה קם אחרי שעתיים, שאתה מרותק לגמרי. הולך לכיוון הבית, כאילו שכלום לא הושפעת. נכנס מכאן, יצא מכאן. כלום! אדם מתנהג כרגיל, חי כרגיל. אותו אדם הולך שבוע לאחר מכן, לזה מקום אחר, גם באיזה שיעור, באיזה פגישה, לא משנה מה. 10 דקות. אדם בכלל לא קריזמי, בלי קריזמה, אדם בכלל לא ריתק, סתם, הוא דיבר, דיבר. אבל דברים האלה ידהדדו אצלך והשפיעו עליך. מה אפשר בזה? שני דברים. הראשון דיבר בלי אהבה. הוא רצה שיראו איזה כושר דיבור יש לו, איך הוא מרתק, איך הוא מפורסם, איך הוא טוב, איך הוא מוצלח, ואיך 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 ואיך. לכן הדברים לא חדרו אליך. כי אם אין אהבה, אין השפעה של דיבור. אם אין אהבת אמת, אי אפשר להשפיע כלום על השני. אם אין אהבה אמיתית, אי אפשר להועיל לשני כלום. אהבה אמיתית היא זו שמנצחת ומשפיעה, לא יעזור כלום. אם אין אהבה, אי אפשר להשפיע. לכן הראשון שדיבר 2.5 שעות, כלום לא הושפעת ממנו. כי הוא דיבר בכדי לעשות טוב לעצמו, להרשים את עצמו, לקבל כסף על הפגישה. אבל האדם השני שדיבר 10 דקות, גם בצורה כזו לא כל כך מוצלחת, הוא דיבר מאהבה, לכן הוא השפיע עליך, נקודה. זה מה שאומר, זה מה שאומר, אומרת המשנה. אתה רוצה להשפיע באמת על השני? אוהב שלום! אם תהיה בך מידה של אהבה, אתה צריך להשפיע על השני. אבל בלי אהבה, אי אפשר בכלל להשפיע על השני. אהבה ויראת שמיים כמובן. אבל אהבה זה כלי הכרחי. לכן המשנה פותחת ואומרת, אוהב שלום! ורודף שלום. אתה רוצה לרדוף את השלום? להיות מוסר נפש על השלום? רק אם קיימת בך אהבה לשלום. אם לא תאהב את השלום, גם לא תרדוף אחרי השלום, זה כלל. אתה רוצה לקרב את הבריות לתורה?
אתה רוצה לקרב את עם ישראל לאביהם שבשמיים? אתה רוצה להשפיע על הילדים שילכו בדרך טובה? אתה צריך לאהוב אותם. אוהב את הבריות, אז הוא מקרבן לתורה. בלי אהבה לבריות, אי אפשר לקרב אותם לתורה, זה כלל, אי אפשר. אי אפשר. אי אפשר. אהבה יוצרת השפעה ויוצרת קרבה, זה קרב. אי אפשר לקרב ולהשפיע בלי אהבה, זה כלל, אי אפשר. אי אפשר. לכן, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. למה כתוב רודף שלום? אז אהבה תירצנו. למה כתוב אוהב שלום, אוהב את הבריות? כי להשפיע, שזה יהיה לי בגנים באמת, שאני אמסור נפש לבריות, יועיל באמת להם, באמת רוצה לקרב אותם לתורה, וחייב לאהוב אותם. אהבה היא מייצרת מציאות של קשר והשפעה טובה. אז למה כתוב רודף שלום? למה רודף שלום? מה ההבדל בין רדיפה לבין ריצה? מה ההבדל בין רדיפה לבין הליכה? מה ההבדל? ההבדל הוא שהאדם שהוא רודף, יש לו שליחות שהוא רודף. אני רודף אחריך, אני רודף. רץ, אני רץ כי כיף לי לרוץ, אני אוהב לרוץ. נעים לי לרוץ. ריצה הרבה פעמים מלטובתי, למה אני? רדיפה, רדיפה זה עם שליחות, זה עם עומק. זה עם סיבה, זה עם, עם משמעות רדיפה. אני רודף אחריך. יש לי סיבה לרדוף. יש לי מטרה להשיג איזה משהו. יש לי איזה פוטנציאל ורצון להגיע למשהו מסוים. לכן הרדיפה יש עומק. כתוב, אוהב שלום ורודף שלומו. רודף, מה זה רודף? מתי תרדוף אחרי השלום? רדיפה עם משמעות? רדיפה עם מהות? רדיפה עם טעם? אם תאהב את השלום, אז תרדוף עם משמעות אחרי השלום. אחרי כתוב רודף ולא ריצה. אני רוצה להביא כמה וכמה דוגמאות בדבר הזה. איך אהרון הכהן היה משכין שלום בין אדם לחברו? הרי כתוב על אהרון הכהן שהוא היה אוהב שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, הוא משכין שלום בין איש לאשתו ובין אדם לרעהו. איך הוא היה עושה את זה בדיוק? לא תאמין. הרבה אנשים שואלים, תגיד לי הרב, מותר לשקר? בוודאי שאסור לשקר. כתוב בתורה מדבר שקר, תרחק, זה שעשו לשקר. קצת שני, מה כתוב? משנים מפני דרכי שלום. אז תחליט, מותר או אסור? אם אני יכול לשנות מפני דרכי שלום, אז אני יכול בעצם לא להיות דובר אמת. אז תראו מה הכוונה, משנים מפני דרכי שלום. איך אהרון הכהן היה משכין שלום בין איש לאשתו? או בין אדם לרעהו, הוא היה הולך, דוגמה לאישה, ראיתי את בעלך, כן, פגשתי את בעלך אתמול, אל תשאלי. וואו, גמר עלייך את ההלל. איזה אישה מקסימת. איזה אישה נהדרת את. כמה בעלך יחמיא לך. כמה בעלך אוהב אותך. כמה בעלך רוצה בטובתך. כמה את יקרה לבעלך. תחיל להחמיא להחמיא. עכשיו, היא בהלם. איזה רוצה בטובת. אתה יודע מה הוא עושה לי בבית? הוא מגיע לאישה אחר כך, מגיע לבעל אחר כך, למחרת, פגשתי את אשתך באקראי ברחוב. אתה מה, היא אמרה לי עליך? אין בעל מסור כמוך, אין בעל אכפתי כמוך, אין בעל שבאמת רוצה בטובתה כמוך. וואה, גמר את ההלל. אחר כך היו נפגשים הבעל והאישה באיזה מקום, אנחנו נפגשים אחר כך. או, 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 או שני האחים, או שני האחים, היו נפגשים, מה היה קורה אחר כך? אז תגיד לי, דיברת עליי ככה? תגיד, זה באמת מה שאמרת עליי? מה שאמר לי אהרון הכהן? תשמע, זה, מה באמת? היו מתחבקים חיבוק עצום שניהם של אהבה ואחווה, שלום ורעות. אחר כך ניגשו לאהרון לכהן, אמרו, תגיד אהרון, איך אתה עשית את הדבר הזה? הוא אומר, אין יהודי בעולם שלא רוצה בתוך ליבו להיות בשלום ובאחדות עם השני. לכן שיניתי מפני דרכי השלום, אבל זה לא נקרא שקר, כי על פי האמת אין אדם שלא רוצה לחיות באהבה ואחווה, שלום ורעות. ככה היה דרכו של אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום, וזה היה מידת הרדיפת השלום שלו. שתמיד הוא רואה, והוא אומר, השני, כמה הוא אוהב אותך, כמה הוא מחבב אותך, כמה הוא רוצה בטובתך, היה כך גורם לקירוב ולחיבור גדול מאוד בין עם ישראל. לא לחינם, כתוב במסרת קלה רבתי ש-80 אלף ילדים הלכו אחרי מיטתו של אהרון הכהן, 80 אלף ילדים. למה? הם אלו שנולדו מהזוגות שעשה להם שלום בית, אהרון הכהן. והיו
שהגיעו ללוויה, ראו הרבה ילדים. מה אתה עושה בלוויה? למה הרבה ילדים? אנחנו נולדנו מהשלום בית שעשה לנו מהארון הכהן. איך אמרו? הרבנים העיקריים, קשה אולי להבין את זה ב- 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 במחשבה שלנו, אבל זה אמת לאמיתה, אמר ברור עולם, אני מוכן שימחקו את שמי על המים. העיקר להשכין שלום בין איש לאיש. את שמי ימחקו על המים, את שמי. מה הכוונה? כתוב, איש כי תסתה, איש, איש כי תסתה אשתו, ומעלה בו מעל. נתן תודה מותה, תודה, תבורך. זכה למצוות. איש כי תסתה אשתו, מעלה בו מעל. איפה זה כתוב בתורה? פרשת נשא. אדם בא הולך לדרכו, פתאום הוא חושד באשתו, עושה משמור בעצם. חושד בה. כן, כולם מבינים מה הכוונה שלי. חושד בה. עכשיו, אוי, מה הוא עושה? מתי שהייתה תורת, מתי שהיה בית המקדש קיים, מה אומר תורתנו הקדושה? אתה לוקח כוס, מוחק את שמו של השם על המים, כותף י' כ' ו' כ', מוחק את זה, שם את זה בתוך המים. שם את זה בתוך המים. בא, הולך לאישה, כי תשתי. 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 אם היא שתתה שמשובה אצלית אחת בעלה, מה קורה לה באותו רגע? בטנה מתפוצצת, והיא מתה שמשמור בעצם. זה כמו מים, כמו מים עם כוח רוחני כזה שהם יכולים, שמשמור. אבל אם היא לא שתתה, יש לה ברכה אדרבה, בדיוק להפך. במקום זה יתקבל זה, במקום צער יתקבל זה, במקום זה יתקבל זה. יהיה לה ברכה גדולה מאוד. יהיה ברכה גדולה מאוד. כתוב במדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן שימחו וימחקו את שמי על המים, ובלבד שלא יריב בין איש לאשתו. עד כדי כך. תגיד לי, מאור, שאלה אליך. אין דרכים אחרות לברונם להשכין שלום. למה שקורא את השם שלום? תדע שכתוב, השם ישמור ויציל, כתוב, שכתוב שכל ההוגה, שימו לב, כל ההוגה את שם השם באותיותיו, מה זה הוגה? מה הוא אומר? אתה שם בסוף, שם, יוד כבבקה, מעל הכיסא, יוד כבבקה, בהתחלה, הוא לא קורא יוד כמוני, בבקה, אלא קורא את זה עם האות אה. עם האות אה. הוגה את השם באותיותיו. מה כתוב עליו? מה דינו? מיטה שמשמור בעצם. חמור מאוד. תגיד לי, אם להוציא את שמו של השם בפה, במילים, כל כך חמור, אז לקרוע את שם השם, למחוק את שם השם, זה לא על אחת כמה וכמה שחמור מאוד? אומר המדרש, למה בורא העולם הסכים שימחקו את השם שלו על המים? למה? הרי מה זה יגרום לאנשים? לזלזל בשמו של השם. מה יבוא אדם בילמד מזה? אם אני יכול למחוק את השם על המים, בעצם לבוא ולכתוב על הדף ולפורר על המים, כנראה אין קדושה בשמו של השם. אז גם אני קשקש וימחוק אותו, יש עליו קשקושים. נכון או לא? איך מותר? איך מותר? אומר המדרש דבר מתאים, אמר בורא עולם, אני מוכן שתעשו את הדבר החמור ביותר כלפי השם שלי, כי תמיד השכנת שלום בין איש לאשתו, זה מעל הכל. עכשיו, אז כגודל, שאתה מראה בעצם שמותר לעבור גם על איסור מוחלט, שבדרך כלל זה אסור מאוד, אתה מבין כמה חשיבות של הדבר השני. אז אם כל כך חמור למחוק את שמו של השם, וכאן בורא עולם הסכים על המים, בכדי להשכין שלום, אתה רואה מכאן מה מעלת וכמה חשיבות היא מידת השלום. אגב, כאן אני אכניס איזה מילה בדרך אגב, תרשו לי, בדרך אגב, הרבה אנשים קשה להם מאוד מאוד, מאוד מאוד, להשכין שלום ולחיות בשלום. למה? כי אין להם שלום פנימי בינם לבין עצמם. הוא עצמו לא רגוע, לא רגוע, הוא לא רגוע. הוא לחוץ, הוא כועס, הוא יש לו תרדות, יש לו חרדות, יש לו פחדים. הוא אדם בעצמו לא מיושב. אז איך הוא יעשה שלום עם האחרים, עם הבריות? יש כאלה, אני אומר, יש כאלה אנשים. מה עושים? תהיה רגוע, תפל בעצמך, וגם תהיה בשלום עם האחרים, זה לא קשור. בסדר, שני דברים. אני רוצה עכשיו להגיד דבר מדהים, אולי אפילו מזעזע, שקרה עם רבי מאיר בעל הנס, מביא את התלמוד ירושלמי בסוטה, דף צ' ז'. מפרש הוא כותב את זה.
דבר מדהים, מדהים, מדהים. רבי מאיר בעל הנס היה רגיל לדרוש בכל ליל שבת, יום שישי בערב, בבית הכנסת. אגב, כמו המנהג שיש היום, שהרבנים דורשים בבית הכנסת, אחרי קבלת שבת, אבל רבי מאיר בעל הנס כנראה שהוא היה נוהג למסור שיעור באריכות רבה מאוד אחרי התפילה. וכמובן היו אנשים רבים ביותר מגיעים לשיעור של רבי מאיר בעל הנס. בכל זאת, רבי מאיר בעל הנס. זה לא מישהו רגיל, מן השורה, רבי מאיר בעל הנס. הייתה אישה אחת שהייתה מגיעה קבוע, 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 לרבי מאיר בעל הנס, לשיעור שלו. קבוע, אתה מגיע קבוע. היא יוצאת מהבית שלה, מגיעה. עכשיו בעלה היה נשאר בביתו, לא היה הולך, מה מגיע, מכל סיבה שלא תהיה. לא היה מגיע, אבל היא הייתה מגיעה קבוע. יום אחד, ליל שבת אחד מהות, אומר הירושלמי, היא יחרה. יחרה. היא תקבע בשיעור, דיבר כנראה עם החברות שלה אחר כך, על השיעור של רבי מאיר בעל הנס, מה הוא אמר, איך אפשר ליישם את מה שהוא אמר, איך אפשר לקיים את מה שהוא אמר, איך לחיות את מה שהוא אמר. היא תקבע, היא תקבע, היא תקבע, היא תקבע, וכתוצאה מזה, היא הגיעה לבית שלה באיחור. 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 עכשיו, כשהיא נכנסה לבית שלה, הנרות, נרות, נרות שבת קבעו, היו קבועות. וואי, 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 וואי. היא רק נכנסה לבית, עכשיו, היא לא הצליחה להיכנס. למה? פעם בדורות קודמים, לא היה להם תאורה חשמלית. לא היה תאורה חשמלית. מה היה להם? היה להם, היה להם נרות. עכשיו, ברגע שהנרות קבעו, איזה אור יהיה לך בתוך הבית? אין לך אור. טוב. הנרות קבעו, היא נכנסה לבית, פתאום היא שומעת, ויפתח אדוני את פי האתון, השם ישמור ויציל. פתאום בעלה. שישב בסלון עם אור, עם חושך, התחיל לגעור בה. וואי, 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 וואי. והשם שמו והציל, צעק עליה וצרח עליה, וביזה אותה, והשפיל אותה. את לא מתביישת? למה את מאחרת לבית בליל שבת? תגישי לי אוכל, אני רוצה לאכול, סעודת שבת, אני רוצה לקדש. הנרות דבר קבעו. מה את עושה? איך את עושה? צעקה שם וזעק עליה וצעק עליה, את תשאלו משהו עשה. ביזה אותה לגמרי. איפה היית? אמרה לו, הייתי בדרשתו של רבי מאיר בעל הנס. מה לה, היית אצלו? עכשיו אני אבזה אותך. את לא חוזרת לבית, לא נכנסת לבית כאן, תצאי בבקשה החוצה, ככה אמר לה, שלט עליה ביד רמה, שמישהו עובד. תצאי מהבית, את לעולם לא חוזרת לבית, אלא אם כן תרקי, תרקי, תריקי, כן, תרקי, בעיניו של רבי מאיר בעל הנס. גיל, אתה שומע מה זה? זה לא מזעזע? לא, זה מפחיד. זה מזעזע. זה מזעזע. תרקי בעיניו, תרקי בעיניו שרבי מאיר בעל הנס. אתה יודע מה זה לירוק? דבר... מה הוא זה? מזעזע ביותר, תרקי. היא הזדעזע. מאון לאון שמעו את זה החברות שלה. אמרו לה, אל תשאלי. רבי מאיר בעל הנס חש בעיניו. מה זה חש בעיניו? לא מרגיש טוב בעיניים שלו. חולה בעיניים שלו. לא מרגיש טוב. חולה בעיניו. והוא ביקש, הוא הוציא הודעה בבית הכנסת, כל אישה שיודעת ללחוש לחש ולרפא כאבי עיניים, שהיא תלחש. שהיא תלחש לי בעין ותרפא אותי. מה זה לחש? לחש זה מין אמירה, כמו קמיה, אבל שומרים אותו. קוראים איזה משפט מסוים, על פי הקבלה, עם שמות הקודש, מערכים בכל דבר, וכך זה מרפא, כך זה מרפא את החולה. או את החולה, כן, לא משנה מה מכן. כאן רבי מאיר בעל הנס אמר, כל מי שיודע, הוא הוציא הודעה, כל מי שיודע לחש, ילחש בעיני וירפא אותי. עכשיו תשמעו אותו, זה משהו מדהים. שמעו את זה החברות שלה, אמרו לו, תראי, יצא לך מן השמיים. לכי, תלחשי לחש בעיניים של רבי מאיר בעל הנס, ותעשי את הסבר כאילו שיורקת עליו, חס ושלום. כך תגיעי לבעלך, תגידי, הנה, עשיתי מה שאתה אומר, תחזרי לביתך. תחזרי לביתך. שמעו אותו, משהו מדהים. שאלו את רבי מאיר בעל הנס, אמרו לו, רבי מאיר, תגידי, מה פתאום עכשיו יש לך לחש? כאבי עיניים, אתה רוצה לחש? לך לרופא שירפא אותך. אמר להם, ראיתי ברוח הקודש, שמעו טוב, יש איזה בעל שזעק על אשתו וצעק עליה, ואמר לה, את רוצה לחזור בחזרה לבית? תרקי לי בעיניים,
רבי מאיר בעל הנס, תרקי לרבי מאיר בבית, ואז תחזרי לבית. הוא אומר, ראיתי את זה ברוח הקודש, לכן עשיתי את עצמי כאילו שהעיניים כואבות לי, בכדי שאותה אישה תגיע, ותעשה את עצמה כאילו שהיא יורקת, וכך שאלה שלום בית, תחזור לבית שלה. ברוך אתה אדוני, אלוהים אומר לך, עולם שהכל יעבדו. כואבת לי העין, הוא התחיל להגיד, כואבת לי העיניים. שם, טוב, שמה איזה אותה אישה? חברותיה שכנעו אותה, בואי. היא הגיעה לרבי מאיר בעל הנס. רק רואה אותה רבי מאיר בעל הנס. נכנסת לחדר שלו של בית המדרש, מה הוא אמר לה? גברתי, אני זקוק מאוד לרפואה בעיני. האם, את יודעת, אולי ללחוש לי לחש בעין? בבקשה. אמרה לו רבי, איני יודעת, אני לא רופאה ולא בת רופאה, אני לא יודעת לרפא לי כאב עיניים. אמר לה ביתי, אני יודע מה שבעלך אמר לך, תרקי בעיניי, לא פעם אחת, אלא 7 פעמים תרקי בעיניי. תחזרי לבעלך ותגידי לו, בעלי, קיימתי את מצוותיך, ובהידור רב כפול 7. לא רק שירקתי פעם אחת בעין, אלא ירקתי 7 פעמים בעינו של רבי מאיר בעל הנס. עכשיו היא יכולה להיכנס לביתי ולחזור לחיים טובים ושלום. לא תאמינו, ואכן כך היא עשתה. תחשבו שנייה, זה מזעזע, כן? ירקה בעין. שרבי מאיר בעל הנס 7 פעמים, ירקה. שאמר לרבי מאיר בעל הנס, תחזרי לשלום לביתך, ותחי באהבה ואחווה שלום ורעות. טוב, והנה, תראו מה ההמשך. כמו שזה היה קורה, גם האור לא היה מוותר לזה. גם הוא לא היה מוותר. שום, תלמידים שרבי מאיר בעל הנס היו שם, ראו את זה, מה קרה להם? מה שהיה קורה לכל אחד. אמרו לו, הרב, חוצפה! היה עשה כן ממקומנו לירק בעין שלך? אמרו לו, הרב, תן לנו, היית נותן לנו הוראה, אני יוצאים כולם לבית של אותו בעל, מקים אותו ב-70 מלכות, שיחזיר את אשתו. חוצפן! מה? הוא אומר לה, בואי תרקי בפנים של רבי מאיר בעל הנס, מי הוא בכלל? כך צעקו, דעת, צעקו שם בית המדרש, רבי מאיר בעל הנס. צעקו! איך זה יתכן לדבר הזה בכלל? אמרו, רבי מאיר, למה הסכמת לביזיון שיבזו אותך? למה הסכמת, רבי מאיר? למה הסכמת לזה? היית אומר לנו, היינו מקים אותו, ושלום על ישראל. תשמעו את המשפט של הירושלמי, אני רוצה לקרוא אותו, ונתבונן בו דקה אחת. אומר הירושלמי כך, אמר להם רבי מאיר בעל הנס, וכי כבודו של מאיר, כך הוא אמר להם, יותר חשוב מכבוד קונו? ומה עם שמו של השם? הכתוב בקדושה ובטהרה, אמר הקדוש ברוך הוא שימחה על המים, בכדי להשכין שלום בין איש לאשתו, כבודו של מאיר, לא כל שכן. כך היה אומר להם, כך אמר להם אבי מאיר בעל הנס. כך אמר להם אבי מאיר בעל הנס. אתם שואלים שאלות למה? אתם מצטערים למה? אתם זועקים למה? בכבודו של מאיר יותר מכבוד קונו? איי, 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 איי. מה זה מידת השלום? זה לא יאומן בין איש לאשתו. מה זה מידת השלום? זה לא יאומן. ימחה שמו על המים! ימחה שמו על המים! תחשבו שנייה על, על, על הסיטואציה הזו. יושב רבי מאיר בעל הנס, מגיע אישה, יורקת בעינו 7 פעמים. מה, זה לא איזה מישהו, תגיד לי אחד, לא יודע מה, שגר באיזה שוק, שיורקים בעיניים. זה רבי מאיר בעל הנס, גדול התנאים, גדול התנאים, תלמידי רבי עקיבא. אגב, שההילולה של אוטוטו, מה, אוטוטו, באייר. יודע מה זה? ענק שבענקים, רבי מאיר בעל הנס, יורקים בעין שלו. תראו, אני לא הייתי ממליץ שכן, שאחרים יעשו את זה, ממש לא. ממש לא. כי המציאות שונה, והדרגה שונה, והחיים שונים. וצריך לוודא שזה לא יגרור דברים חמורים אחר כך, התופעה הזו. ודאי, די לחכים הברמיזה. זה לא פשוט, הדבר הזה. אבל רק לקח מזה מוסר השכל אחד קטן. כבודו של השלום, זהו. כבודו של השלום. אני אומר את זה לפעמים, למה אני אומר את זה? אתה מקבל טלפונים לפעמים. וגם מגיעים לכאן זוגות לפעמים, גם מגיעים לכאן, דו לכם.
ורוצים לפרק לפעמים בתים על שטויות, לא צריך. בתים על שטויות, על השטויות. יש לי כמה דוגמאות כאן מהאזור, על שטויות. היא לא קיבלה אותו מספיק, אתה צודק. אתה צודק, לא קיבלת הכבוד מספיק, אתה צודק. לא, לא מצדיק אותה, אתה צודק לגמרי. אבל על זה לפרק עם משפחה. על זה פותחים תיק ברבנות. על זה אתה רוצה להמלל 3, 4, 5 ילדים. על זה. זה אגו. הכל זה אגו. אז איתה, אתה צודק, תמחה לה, תעביר. מה קרה? מה קרה לך בעולם? תעביר! הוא לא התעניין בה. ובשביל אישה זה קריטי, כן? אישה, החמצן שלה, מה זה? שמתעניינים בה. תאמין, אל תביא לי אישה לא רכב, לא כסף, כלום! תתעניין לבטל עצומת לב, קנית את העולם שלה. לא יעזור, אישה רוצה מבעלה דבר אחד, תראו לכם, תבדקו ותראו. אישה רוצה מבעלה, תראו אותי, תשמע אותי, תקשיב לי, תן לי יחס. זה מה שאישה רוצה מבעלה, כלום היא לא רוצה מעבר לכך, זהו. אישה רוצה מבעלה יחס. היום בעלים מנסים לקנות יחס של האישה, קחי $1,000 לחודש, תקני, תתפנקי, תלכי למסעדות. אני אתן לך איזה אוטו, אני אתן לך איזה עבודה טובה, אחי. הוא מנסה להוריד את העול שלו מעליה, אני יודע שיקנה לה. תראי, זה לא עובד. זה לא עובד, תבדקו, זה לא עובד. וכבר אומרים לי הרב, כלום לא חסכתי ממנה. אחד אומר לי הרב, יש לי אשראי זהב. אני כבר לא יודע, כן, לא יודע מה הכוונה, אשראי זהב. אני יכול לתאר לעצמי מה זה. אומר לי הרב, מה שהיא רוצה, איפה שהיא רוצה, היום ולילה לא ישבוטו, היא מגעצת. הכל, בוקר צהריים. אומר לי הרב, מגיע לבית, לא שמחה. ממורמרת, עצובה, מילה טובה לא אומרת לי, תראה כמה אני עושה למעלה. מילה טובה אין לה. מילה טובה אין לאשתי עליי, מילה טובה הוא אומר לי. מילה טובה, היה כאן מישהו, היה כאן מישהו בחג, כן. אני לא רוצה להגיד שכמובן, היה כאן מישהו בחג. אני יודע אישית את הסיפור שלו. אני כבר 14 שנה מלווה אותו. 14 שנה. הוא התארח כאן בשכונה, והוא היה 14 שנה מלווה אותו. אני לא אשכח את הפעם הראשונה שהוא נפגש איתי, בא אליי, זה היה בשערי חסד. ליד בנייני וולפסון, זה היה שם. שם בא אליי, שבור ורצוץ, אתה הרב פלבני, אפילו 15 שנה. הוא אומר לי, קניתי לאשתי, אני לא אשכח, וילה. הוא אומר, רק לה, על שמה. אז היה בגבעת פרסואה. הוא אומר לי, מה שהיא רצתה, גינה ענקית. הוא אומר לי, טבעות יהלום, ג'יפ. אז היה נדיר אז ג'יפ. אומר לי, היא קיבלה מני, הכל בכל בכל כל. אומר לי, אבל למה היא עושה לי מה שהיא עושה לי? למה שאני רוצה להרחיב מה? אמרתי לו, כן, זכרת את השם שלו, אמרתי לו, סליחה שאני אומר את זה, אתה פעלת מלב נקי, אבל מלב שהוא תמים. זכרת שתקנה את השמחה שלה דרך זה. זה טעות. אולי זה מרגיע ליום יומיים, ושלום על ישראל. אמרת לי, אישה רוצה שתשב איתה ביחד, בערב, ותתעניין בה. תשאל אותה מה עבר עליה, איך עבר עליה. עליו, תבדקו, שדבר הכי קשה בבית לעשות, הדבר הזה. אשתי, מה נשמע, איך עבר עלייך היום? זה הכי קשה לעשות. תבדקו ותראו. למה זה הכי קשה? כי היצר הרע יודע שבזה תמונה ההצלחה של הבן אדם, וזה הוא לא ייתן לו. הוא לא ייתן לו את זה. הוא לא ייתן לו את זה. היות וההצלחה תמונה בזה, זה הוא לא ייתן לו. הוא יקנה הכל לילדים שלו. יקנה הכל לאשתו. יקנה הכל לבית. אבל איזו שיחה אישית ולבבית הוא לא יעשה, הוא לא מסוגל. אגב, זה נקרא שלום אמיתי. מה נקרא שלום אמיתי? מאור, על פי זה יצא לי פשט! שמעון, יצא לי פשט על פי זה. פשט נפלא יצא לי ברגעים אלו. אוהב את הבריאות, מה ההמשך? הוא מקרבן, מה זה הוא מקרבן לתורה? תשמעו, זה חידוש נפלא. אוהב את הבריאות, שאני אוהב אותן, מה אהבה יצרה בינינו? קרבה! איזה יופי. האהבה שלא מייצרת קרבה, זו לא אהבת אמת. שתקנה מה שלא תקנה לרעייתך או לאחיך. לא משנה מה, זה לא יחבר בין הלבבות, לא יחבר, לא יעזור כלום, תבדקו. חיבור אמיתי, כמו ששיחה תחבר ביניכם. זה יהיה חיבור קוסמטי. יהיה חיבור חיצוני. חיבור לבבות מלב אל לב. זה יהיה רק דרך שיחה, התעניינות, אכפתיות ודאגה. רק אז. זה בדוק ומנושא. לכן, אל תנסו לשים פלסטרים. לכן אומר אהרון הכהן, שלום. לכן אמר רבי מאיר בעל הנס. תבואי תרקי בעיניי לא פעם אחת. מזעזע, כן? אמנם זה סיפור, אפשר לקרוא את הסיפור הזה מהר, אבל זה מזעזע. אמר רבי מאיר בעל הנס לאותה אישה שבעלה הוציאו אותה מהבית.
תרקי בעין שלי לא פעם אחת, אלא 7 פעמים. תגידי לבעלך, קיימתי את מצוותך, וכדי שתחזרי לבית. יום אחד שישב אחד הדיינים בארץ, ישב בבית דין, פתאום הגיעו איזה זוג להתגרש. הוא ספר לי את זה, ראיתי, אני הכרת אותו מאוד טוב. הוא אומר לי אותו דיין, דיין מאוד מפורסם. וישבתי בבית הדין, ואני מנסה להגיד מה הבעיה ביניהם, צוחקים, מה הבעיה ביניהם? לא תאמין. היא באה אליו ואומרת לדיין, כבוד הרב, בעלי לא מוכן לשיר בשבילי אשת חיל מי ימצא בליל שבת. ואם בעלי לא מוכן, למרות שכל מה שאני עושה בשבילו, כמו כל מה שאני עושה למענו, כמה שאני תורחת למען הבית, אם הוא לא מוכן לשיר בשבילי אשת חיל, אין. אנחנו רוצים להיפרד. רק לא משנה מה השם של הדיין, אני לא רוצה להזכיר את השם שלו, אבל כולם מכירים אותו. הוא פנה אליו לבעל. למה אתה לא מוכן לשיר לאשתך אשת חיל? הרי זה המנהג של עם ישראל. איזה בעל לא שר אשת חיל? תשובה מה? אומר לו הרב, מה אתה רוצה? אשת חיל, אם מישהי אשת חיל, מישהי לא אשת חיל. איך אני אשיר לאשת חיל? מה, אני אשקר בעצמי? אני איש אמיתי, לא שקרן, נקודה. הוא בא עכשיו, עשית את זה צדיק, כן? הרב אומר לו, אבל אני לא אשקר, מה אתה רוצה? היא לא אשת חיל. מה אתה רוצה? אני לא אשקר. היי, משפט שאני מאמין שהרבה מאלה שצופים, שומעים אותנו, הם עושים ככה בראש. אתה עושה, היא לא אשת חיל. היי, היי, היי. שם ישמור ויציל. טוב, אותו דיין אמר, טוב, תבואו אליי למחרת. עכשיו הוא אמר, שהוא סיפר את זה בפרסיה, הוא אמר, למה רציתי לקחת פסק זמן? אמרתי, לא ייתכן בעולם שמי שחיבר את אשת חיל, מי חיבר את זה? לא, לא, שלמה המלך חיבר. אני כתב את זה בספר משלי. זה פרק בספר משלי. אבל לא ייתכן בעולם שמחיבור כל כך טוב של פרק כל כך נפלא, יהיה גירושין. תצא תקלה, לא ייתכן. הוא אומר, לא ייתכן בעולם שיצא מזה תקלה, לא ייתכן. לא ייתכן, לא מאמין. ולא מאמין. ולכן אני רוצה לבוא ולעיין בבית שלי בלילה, בביאור של ספר משלי, לראות באמת למי הוא התכוון. מה הביאור של המילים האלו? אז לראות איך ייתכן שתצא תקלה מאשת חיל. לא יכול להיות. הוא אומר, הגעתי לבית שלי בלילה, ישבתי על הקורסה, פתחתי ספר משלי, את הפיוט של אשת חיל מי ימצא, הוא אומר, בכלל אני רואה שעל מי אמר את שלמה המלך? על אמא שלו. על אמא שלו. לא על אשתו, על אמא שלו. הוא אומר, הנה, מצאתי פתרון. הגיעו למחרת, הזוג לבית הדין, הגיעו למחרת, אז הדיין אומר, כן, מאוד מפורסם, כולם כאן מכירים אותו. הוא נפטר לפני כמה שנים, בשנים האחרונות, אז הוא בא וקרא לה, קרא לבעל, אמר לבעל, אני רוצה קודם כל לדבר איתך לבד, אז עם אשתך לפני שאנחנו כותבים את הגט. וקרא לבעל, אמר, תגיד לבעל, שאלה אליך, מי לדעתך היא האשת חיל הכי טובה שיש בעולם? הוא אמר לו, רבה, זאת אומרת, אמא שלי. אמא שלי, אתה מכיר את האנשים האלה, לא יכולים לוותר על האוכל של האמא. אשתו מכינה לו בבית, תבשילים בכל מכל כל, כמעדני שלמה המלך. אבל אין, לא יעזור כלום. הוא רגיל לטעם האותנטי של התבין של הכמון שהאימא עשתה שהוא היה קטן, מאז הוא לא מוכן לשחרר את זה מהפה. מסכנה אשתו, מבשלת לו תבשילים, מעדני מלך. אבל לא, אני רגיל לקציצה של האימא, לא מוכן לוותר. בסדר. אם יש לך אישה טובה ומוותרת, כל הכבוד. עכשיו, הנה, אז הוא אמר לו, יש לי פתרון. בבקשה, במקום שיהיה גירושין, שמשפחה תתפרק, מהשבת הקרובה שאתה מגיע לאשת חיל, תשאיר את אשת חיל ותכוון למי? לאמא שלך. אשת חיל, מי ימצא? בדמות מי יהיה? לא אשתך, אמא שלך, מה אתה רוצה? אמרת, שמע, הרב, זה רעיון מעולה, אני מוכן. רעיון מעולה, אני מוכן. קרא לה אישה, כבוד הדיין, אמר לה הרבנית, מצאנו פתרון. מעכשיו בעלך מתחייב לשיר כל שבת השבת, אשת חיל, מי ימצא? מה, הרב, מה באמת? איך שינית אותו תוך רגע בפגישה אחת? מה, תגיד לי, מה עשות? איך אתה? אני 20 שנה מנסה לא מצליח, אתה הצלחת בשנייה אחת. הוא אמר לה, סודות מבית הדין לא מגלים. מה משאירים את זה אצלנו? זה פטנטים שלנו. ואיתו, לא תאמין, הגיעה השבת הקרובה, נכנס כולו בשמחה, עשה את התמונה של אמא שלו על השולחן. אשת חיל, שר אשת חיל. אחרי חודש, הזוג הזה מגיע לבית של אותו רב, ללשכה שלו.
אותם מחויכים, שמחים, נפלאים, והכל. אז אומר, עדיין אומר להם, נו, מה קרה עכשיו? מה, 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 מה אתה? אמר לרב, רוצה להגיד לך איזה משהו. האם אני יכול עכשיו להוציא את התמונה של אמא שלי ולכוון על אשתי שיש את חיל? הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, רב, אחרי החודש אני שר יש את חיל בבית, היא נהייתה באמת יש את חיל. עכשיו אני רוצה שלכוון את זה על אשתי ולא על אמא שלי. אני יכול או לא יכול? אמר לו הרב, אם עשינו את הדבר הזה, זכינו. להרבות שלום בין איש לאשתו, יש את חיל מי ימצא? ויחוק מפנינים יכרה. כמה החשיבות של הדבר לשנות בפני דרכי שלום. מותר להתנהג לפעמים, גם אם זה לא במידת האמת של 100%, אבל כן להשכין שלום. הרי אשתו חשבה שמה, שהוא שר בשבילה יש את חיל. למרות התמונה של האמא על השולחן. היא אמרה, אתה כן בטח בעלי, ידע מה קרה לו, שם תמונה. אבל חשבה שזה בשבילה, למרות שבכלל זה לא. מתוך שלא לשמע, יבוא לשמע. אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. מידת השלום צריך לאהוב אותה ולרדוף אחריה. אם אדם לא רודף אחר מידת השלום במסירות נפש, סליחה שאני אומר, שימון, אולי הוא לא כל כך אוהב את השלום. כי אם זה סמוך אחד לשני, אוהב שלום ורודף שלום, מה המבחן שהוא רודף שלום? איך אפשר לרדוף את זה? אם הוא יהיה אוהב שלום, זה כלל. אומר בורא עולם סוף מסכת, או קצין, אין כלי מחזיק ברכה לעם ישראל, אלא שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. קשה מאוד, אני אשכין שלום איתו ביחד, תגיד לי. זה שאהרון הכהן, אהרון הכהן, גדול הכהנים, הכהן הראשון בעולם. הרי משה רבנו קיבל את שבט לוי, לוי. אהרון קיבל את שבט הכהונה. למרות שהם היו שני אחים מאותה אמא, התפלגו, זה כהן, זה לוי. מה הברכה המסורתית? שאהרון יברך את עם ישראל בסוף הדרשה שלו, בסוף השיעור שלו, והוא אומר, וזה לשונו, וישם לך שלום. סוף ברכת כהנים. מה זה וישם לך שלום? מה זה לך? למה לא לכם שלום? הרי ברכת כהנים מתחילה ביחיד. ואחריך השם ישמרך. לא יברככם השם, יברככם השם ישמרך. ולמה? כי אם אתה רוצה להיות בעל שלום עם אחרים, תהיה בעל שלום עם עצמך, עם אחר השם ישמרך. ויעשם לך שלום. אהרון הכהן, כך ברך. הרבנים, אנחנו נאמר קטע קטן שקשור לסוף המשנה. סוף המשנה. קירוב רחוקים זה דבר שהוא עצום וגדול מאוד מאוד מאוד. ושימו תזכור את הגמרא הזאת. בבא מציע דף פה. משהו מדהים, מדהים, מדהים. כל המחזק את הרבים, כל המזכה את הרבים, כל מי שמחזיר בתשובה אחרים, שימו לב, פיו נהיה כמו פיו של בורא עולם, שנאמר, מוציא יקר מזולל, כפי תהיה. מה זה המילים האלו? מה זה מוציא יקר מזולל? אם אתה קוראים לבן אדם, אתה מוציא את היקר שלו, מתוך הבלגן שיש בו. אתה מגלה לו את האור שבו. כך אתה בעצם מביא אותו למוטב, כפי תהיה. מה זה כפי תהיה? אומר, ברור עולם, אתה כמו הפה שלי. מה ברור עולם גוזר גזרה, מתקיים? אף הוא גוזר מתקיים. זה גמרא מפורשת, מסכת בבא מציע, את הפה. זה פסוק שכתוב בספר ירמיהו, פרק תדבב. מוציא יקר מזולל, כפי תהיה. תראו מה החשיבות של זיכוי הרבים. זה משהו מדהים. כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו. והנה המדרש מספר. וזה לשונו. אוהב את הבריות, הוא מקרבן לתורה. אומר המדרש, אברהם אבינו, ירח באוהל שלו. אוהל הכנסת אורחים. יהודי בגיל, כן, בגיל 90. מבוגר או לא מבוגר? מבוגר מאוד. בא לב לאכול באוהל. מה עשה אברהם אבינו? כי עד השם הטובה עליו, הכניס אורחים. מה היה? הוציא לו אוכל, משובח מאוד, אוכל, שתייה, ממש, מילא לו את השולחן. כל טוב מצרים שם לו על השולחן, הכל, בכל מכל כל. בסיום הארוחה, אומר אהרון הכהן, לאותו יהודי בגיל 90, שהגיע לאכול, מה הוא אומר לו? אכלת? סבעת? נהנית? תודה! ואכלת ושבעת,
וברכת, תודה. מה עשה אותו יהודי? הוציא פסל מכיסו, פסל, דמות, התחיל להגיד, תודה רבה לך על האוכל, תודה רבה, נשק את הפסל, חיבק את הפסל, אמר מילים של אהבה לפסל, הוא עודה לפסל, למה? אמר לו אברהם אבינו, בוא תודה, פעם לצערנו היו עובדי עבודה זרה, ומי הוא עודה? לפסל. ראה את זה אברהם כעס, אכלת מלחמי, שתית מייני, התענקת משולחני, זה מה שאתה עושה, מודה לפסל? הפסל להאכיל אותך? בוא תודה לברוע העולם! אומר המדרש, ישב אברהם אבינו שש שעות. שש שעות של אברהם אבינו, זה לא שש שעות שלנו. כל דקה אצלו הייתה מדודה, הוא שכולה! הדק, היטב, היטב הדק. אמר לאותו אחד שהגיע לשם, הזקן הזה, תגיד לי, אתה מי זה ברוע העולם? הוא ברא את העולם, הוא אמר והיה העולם. זאת העולם קיים, הוא הביא את כל השפע לעולם. תודה לברוע העולם, אתה מודה לי? סליחה, אתה מודה לפסל? תודה לברוע העולם, שש שעות דיבר איתו. אחרי 5.5 שעות, אברהם כבר התעייף, התחיל להגיד ציפורים ומשלים ודוגמאות מוחשיות של בריאת העולם, היא בריאה את כל העולם, שזה ברוע העולם. אחרי 6 שעות, אומר אברהם לאותו זקן בגיל 90, תודה עכשיו על האוכל שאכלת לברוע העולם, מה שהוא הביא לך. מה עשה אותו זקן? הוזיא את הפסל מכיסו, נשקו, חיבקו, והודה לו ושיבחו. ראית זה אברהם אבינו, כל כך הוא התאכזב, הצטער מאוד, הרים את ידיו. אמר לו, ברוך הבא שבאת, ברוך צאתך, צא לשלום, הכל בסדר. ראה שאין לו סיכוי להשפיע עליו, לפעד לו, שלח אותו לדרכו. אחרי שעה, עלה אברהם אבינו על יצועו, לנום את שנתו ולנוח מנוחת צהריים. אומר המדרש, נגלה אליו בורא עולם. אמר לו, אברהם, אברהם, 90 שנה אני מחכה לאותו אחד. אולי הוא יחזור למוטב. 90 שנה המתנתי בסבלנות. לא התייאשתי ממנו גם אחרי 90 שנה. אתה תוך 6 שעות מתייאש מאחד? מה קרה לך, אברהם? אתה מתייאש כל כך מהר תוך 6 שעות? אברהם לא האמין. אמר לבורא עולם בעולם. סיפרתי לו. הבאתי לו ראיות, הבאתי לו דוגמאות. הראש, אטום! נכנס מכאן, יוצא מכאן, איך לא התייאש ממנו? מה אתה רוצה? מה לו, ברור עולם, אני 90 שנה מדבר איתו והוא לא שומע. אבל לא התייאשתי ממנו. אתה מתייאש תוך 6 שעות? אומר המדרש, אברהם באותה שנייה קם ממקומו, רץ אחרי אותו זקן. אמר לו, סליחה, איך כבודו עכשיו הולך אחר הצהריים ערב? איך אתה עולה חושך בחוץ, סכנת עקרבים, סכנת מחבלים, ליסטים חיות רעות, בוא תחזור לאוהל שלי, בוא תשען אצלי, אוכל ארוחת בוקר, על הבוקר, חזק, ערני, תלך לדרכך, למה עכשיו בלילה? וחזר אותו זקן לביתו, נכנס לאוהל, אכל ארוחת ערב. תודה למי שהביך את האוכל הזה. הוא הוציא את הפסל, נשקו וחיבקו, בוא תודה רבה. בבוקר, שהוא קם אחרי שהוא ישן שם, מה עשה לו אברהם? הוציא לו ארוחת בוקר. ישב, אמר לו, תשמע, ידידי ברי, דיברנו לך כבר כמה פעמים, למה אתה לא קולט? דע לך, מי שהביא את האוכל ואת הברכה לעולם, זה לא הדמות, זה לא הפסל, זה לא מה שאתה מחזיק בכיס, זה לא זה. זה יש כוח עליון למעלה בשמיים. הוא זן, הוא מפרנס, הוא מחיה, הוא ממית, הוא עושה הכל. לא הפסל. תודה לא, לא, לא. לא תאמינו, פתאום נחה עליו רוח השם. מה עשה אותו זקן בגיל 90? הוא הוציא את הפסל מכיסו, אבל הפעם הוא לא נשק אותו. שבר אותו וניתץ אותו לרסיסים, והודה לאלוקי ישראל על המזון שהוא שלח לו, ועל אברהם אבינו שהכניס לו אורחים והכל, והרבנים תשמעו את התוספתא במסכת אוריות מה שכתוב. משפט מדהים, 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 מדהים. תראו מה כתוב כאן. עם זה אני רוצה לסיים, כי לדעתי זה משפט סיום אדיר. שייתן לנו גם השפעה אחר כך בדרך שאנחנו הולכים. מדהים, מדהים. אני כל שנה שאני קורא את זה, אני לא מאמין. עכשיו, תוספתא, זה בזמן התנאים והאמוראים. באוריות, ב', תראה מה כתוב. מה כתוב תוספתא?
כל המכניס נפש אחת תחת כנפי השכינה, מה, אתה לא מאמין? שימו, תראה מה זה? כל המכניס נפש אחת תחת כנפי השכינה, איך? חיזקת אותו, קירבת אותו להשם, אבל אתה לא יכול לקרב אותו. אז תמכת כלכלית באלה שמקרבים. אתה לא יכול לתמוך כלכלית. הלכת, התנדבת, דיברת איתו שיחות נפש. לא משנה מה, קירבת אותו. הוא נהיה עכשיו יהודי, מסורתי, דתי. עכשיו, הוא לא חייב להיות עכשיו ולומד 24 שעות ביום. זה לא כתוב את זה. מה מעלה עליך? תראה, הנה. כל המכניס נפש אחת תחת כנפי השכינה, כאילו יצרו ורקמו והביאו לעולם. אין לך 4 ילדים. יש לך היום 150 ילדים. יודע מה זה? מגיע לעולם המת אחרי 120, אומרים לו, מה זה? זכית במיליארדי, מיליארדי, מיליארדי מצוות. אומר, אני מלפז, איזה מיליארדי? יש לי בן אחד, בת אחת, איזה מיליארדי מצוות? לא, קירבת בתשובה עשרות, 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 כל המצוות שלהם, מה עשים אותם, הכל נזקף לזכותך. תילי תילים של חבילות אתה מקבל. אגב, מכאן, מכאן, רווח והצלה יעמוד למי? לאותם אלה שהביאו ילדים לעולם, ולא זכו לנחת מהם. ולצערי, רבים כאלה יש. הילדים גלו משולחן אביהם, חיים בהפקרות, נולחים כמו הדרך של אבא, ואבא בצער גדול מאוד. אין, תנוח דעתך. איזה ילדים הבאתי לעולם? תנוח דעתך, לך תזכה את הרבים, תשפיע עליהם תורה ויראה, יעלה עליך הכתוב, כאילו הבאת ילדים חדשים לעולם. כלל. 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 כל המכניס נפש אחת תחת כנפי השכינה, כאילו יצרו ורקמו והביאו לעולם. מפורש. מפורש, הנה. תחשוב, מה זה? יצרו, רקמו. הביאו כל הריקום איברים בפנים, בזכותך. זה מדהים, זה מדהים. אתה הולך ברחוב, מיליונר. זה בן שלי, זה בן שלי. הוא התחזק בזכותי, אני עזרתי שהוא התחזק, ואני סייעתי שהוא התחזק, ואני גרמתי שהוא... אתה יודע, זה גאווה מותרת הדבר הזה. זה נקרא, קנאת סופרים תרבה חוכמה, הדבר הזה. אין למעלה מה הדבר הזה. איי, איי, איך אמר מורבי כמה פעמים, אם אין תורה, מה זה שווה לבן אדם? יש לך תורה, אתה מיליונר. מיליונר. כלום לא יהיה לך, יש לך תורה, אתה מיליונר. ולמה? כי חיים הם למוצאיהם. ולכל בשרו מרפא. מי שמוצא את התורה, חיים הם, זה החיים שלו. ולכל בשרו מרפא, רפואות תהיה לשריך ושיקוי לעצמותיך. כך כתוב. שלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, ולא צמא למים, כי אם לשמוע דברי אלוקים חיים. ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, הארץ הזה ייתן פריו, והשיג לכם דיש את בציר, ובציר השיג את זרה, ואכלתם לחמכם לשובע, ושבתם לבטח בארצכם, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם. זהו. מפורש. ושמרתם ועשיתם אותם, וחי בהם. מפורש כתוב את זה. כי הם חייך ואורך ימיך לשבת על האדמה. זכה אותנו ברור עולם שנזכה להיות אוהבי שלום, רודפי שלום, אוהבים את הבריות, מקרבים אותם לתורה. אבל הכל מתחיל מאהבה. אם אתה אוהב, אתה יכול להשפיע. אם אתה אוהב, אתה יכול להועיל. אם אתה אוהב, אתה יכול לגרום לשני הרבה קרבה והצלחה בכל העניינים. אבל מעל הכל, מעל הכל, מעל הכל נסיים בדבר חיזוק שקשור לזה. כל אדם מאיתנו יכול לקרב אדם. כל אדם יכול לקרב אדם. מהסוף. כל אדם יכול לקרב אדם. איך? תמור, איך? יש לך שכן? יש לך בן דוד? אחיינו משנה מה. מישהו? אתה בא אומר לו מה? מילה טובה, תפעה, בוא לקידוש, בוא תתחזק בזה. אפילו בזכותך הוא עשה מעשה קטן, כל החיים זה נזקף לזכותך. כל אחד מאיתנו יכול לקרב את הבריאות. שנזכה לשלום, לקרבה של הבריאות, אמן ואמן.
אנחנו נענה לשאלות